לחברת קוקה קולה בישראל יש מערכות אבטחה ובקרת איכות מתקדמות מאוד שמספקות תמיד את אותו המוצר ואת אותו הטעם לצרכן. מערכת האיכות והניטור מתחילה בעצם מאיתור, רכישה וקבלה של חומרי גלם ואריזה וממשיכה בתהליך הייצור של המשקאות. לאורך כל תהליך הייצור נעשה שימוש בציוד משוכלל ומתקדם מאוד להכנה, מילוי, אריזה ובקרה שתורם לאיכות אחידה לאורך זמן. רגע לפני יציאת המוצרים מהמפעל, כל הצבא, שזאת קבוצת מוצרים מאותו קו ייצור ומאותו יום ייצור, נבדקת ומאושרת על ידי צוות תואמים מומחים. מערכת בקרת האיכות שלנו מיושמת גם במערך הפצת המוצרים, אחסונם, מחירתם והצבתם בחנויות עד שמגיעים לצרכן הסופי. מערכות הבטחת האיכות שלנו עומדות בכל דרישות האיכות ובטיחות המזון הבינלאומיים והישראלים, כדי להבטיח איכות גבוהה ואחידה לאורך כל שרשרת הייצור וההפצה. ההקפדה על איכות התהליכים והמוצרים מביאה לתוצאה הרצויה של טעם אחיד, אהוב ומוכר לאורך שנים.